מאז 7 באוקטובר חוויתי הרבה בדידות. היה המון חוסר ודאות ולחץ. נכנסתי להיריון תוך כדי המלחמה, וזה מה שהיה קצת לא פשוט, כי עברתי את רוב ההיריון לבד, אבל די שמחתי, כי זה הרגיש לי שזה הניצחון שלנו בעצם. יש הרבה דברים שמתרחשים שביום יום הם רגילים, אבל בשבילו הם טריגר, כי הוא ראה הרבה זוועות. לפני הלידה הכרתי את המילדות חודש לפני. הם ממש הכינו אותי לקראת מה שעומד לבוא. הם הגיעו אליי הביתה לפני, וניסו להכיר אותי ואת הצרכים שלי, והכינו אותי ללידה. ובעיקר מה שעזר, שהם דיברו עם עידו, ושאלו אותו לפני כן אם יכול להיות איזה טריגר מסוים שיפריע לו, שבאמת יכולים להשפיע עליו ולגרום לו לצאת מאיזון. זה הכין אותנו בעצם לתהליך הרבה יותר רגוע. הן פשוט מתנה משמיים מקסימות.